אבא שלי שיחיה, שיושב לידי, היה ממקימי הישיבה. אחי הגדול למד במחזור הראשון, במחזור א', אני למדתי במחזור ז', ובני למד במחזור ל'. אני בוגר מחזור י' ז' בישיבת שאלבים. הבן שלי, דוד, לומד עכשיו בישיבת שאלבים, התחיל השנה. לידו יושב הראל דן, בן הדוד שלו, ואח שלי, איסי, בוגר מחזור ז', 10 שנים לפניי, גם כן למד בישיבת שאלבים. אני מאיר לורנץ, מחזור כ' ז' בישיבת שאלבים. אני ישראל לורנץ, מחזור למד בישיבה. כשנכנס לחטיבה, חטיבת הביניים, הגדירו לנו, מי שנכנס לישיבה צריך להיות בן תורה וצריך להיות לבוש. מה זה אומר לבוש? להיות עם גרביים. כי אם הוא יהיה בלי גרביים, נקרא שהוא ערום. כל החטיבה עוד נשארתי עם גרביים, וברגע שנגמרה גזרת הגרביים, עברנו לתקופה שלו. אני, כשהגעתי, התחילו ללכת ערומים, בלי גרביים. אחד החסרונות זה כשאח שלך ישן בשיעורים. אז המורים מזהים אותך, ואתה, אח של הזה שישן. לורנץ. שמי זה צבי רוזנברג. אני עובד בישיבה כ-36 שנה. אם מגיעי לישיבה, כחודש אחרי שהגענו לישיבה, נולד בנינו הבכור, יונה, שאיתו פתחנו את כל הדרך בישיבה. אני בני וייס, בוגר מחזור וו. ואני אחי הצעיר, בוגר מחזור ט' ז'. אני בועז גמליאל, בוגר מחזור י' ד'. אני אופר גמליאל, בוגר מחזור י' של הישיבה התיכונית. ואני אורן גמליאל, בוגר מחזור ט' ז'. למדתי כאן בישיבה התיכונית. כיום אני רם בישיבה התיכונית בכיתות ט', חלק מילדיי לומדים פה היום. אז אנחנו בעצם ישיבת שאלבים היא ממלאת חלק גדול מההוויה שלנו. אני מאחל לישיבה התיכונית שב-40 שנים הקרובות שיוציאו לפחות את צורת הבוגרים שאנחנו הוצאנו ב-40 שנה האחרונות. להמשיך להתאים את עצמה לשינויים שמתרחשים בעולם, לדורות השונים. כדי שבאמת תמשיך לגדל אנשים מיוחדים שמצליחים להגיע רחוק. זה תמיד עושה חם בלב, שאתה יודע שישיבת שאלבים ממשיכה הלאה. שכל מי שיוצא ממנה יצא עם חוויות חיוביות. שתמשיך לתת יחס אישי ומיוחד לכל תלמיד ותלמיד. שהישיבה תמשיך להיות בית חם ואוהב לכל התלמידים שלה. וגם למורים. שנזכה לראות הרבה תלמידי חכמים שיוצאים מהישיבה. הישיבה תמשיך להיות בית למשפחתנו ולעוד משפחות אחרות. מאחל הישיבה וגם לעצמי שהילדים שלי כשיגיעו לגיל המתאים יזכו ללמוד בישיבה. נמשיך ולתת, נמשיך ולתת לדורות הבאים. הדור שלנו זקוק לכם, המדינה זקוקה לכם, העם היהודי זקוק לכם. האש הזאת תמשיך לבעור, לטוב וליותר טוב. אני מאחל לישיבה שתמשיך לתת חינוך לתלמידים, חינוך טוב, אבל חינוך עם חיוך. הרבה קדושה, זה מה שלקחתי משם, וזה מה שצריך להמשיך להיות. ובעזרת השם, שיהיו עוד כל כך הרבה בוגרים, שידעו לעשות דברים טובים. ושידעו תמיד להוריש לתלמידים, שצריך גם הכרת טובה. יש לנו המון הכרת הטוב, וכל הברכות לכל הצוות. שנים רבות של עשייה חינוכית טובה, בריאה, מרעננת. שנזכה להיות זורמים, צעירים, דינמיים, לפחות עוד 40 שנה. גיבוש ביחד של הקו החינוכי של הישיבה, של הצוות החינוכי והישיבה. שהישיבה תזכה לגדל דור של לומדי תורה, ירא שמיים. מזל טוב לישיבה!